גבירותיי ורבותיי, הגעתם למקום היחיד שמבזבז לכם את הזמן על דברים לא חשובים, או במילים אחרות, ברוכים הבאים לגארביג' טיים. השבוע פורסם שקבוצת סביליה מהליגה הספרדית, קבוצה מכובדת לכל הדעות, דחתה את הצעת החסות המכובדת לא פחות של משרד התיירות בישראל בסך 5 מיליון יורו. אז למרות שמדינה כמו קטר יכולה לפרסם את ברצלונה, הקבוצות האירופאיות עדיין לא בשלות למיתוג ישראלי. זה לא ברור לי למה. לא ברור לי למה לא קראו למערך ההסברה של אוהדי ביתר. הם היו מסבירים להם. We want peace. I told you. I promise. We want peace. We only love my team. Life. That's all. ביתר ג'רוזלם. And we don't nothing. We love my team. And we come to the game, and that's all. יורגן קלופ הוא המאמן החדש של קבוצת ליברפול, והוא יחליף את ברנדן רוג'רס המפוטר, עוד אחד ברשימה ארוכה של מאמנים שכשלו במועדון. ולמרות ש-25 שנים לא זכתה ליברפול באליפות, האוהדים דווקא רואים תקווה באופק עם הגעתו של הגרמני. השאלה היא, האם יורגן יצליח להקפיץ את המועדון לגבעים אחרים? כי עם הילדים שלו זה עבד יופי. יורגן, פעם באה תקפוץ, כמו שקופצים ברוסיה. Steve Lowry and this seagull is he wants to take it home for a souvenir. כמעט 17 שנים חלפו מאז אותו יום אכזר בו פוצצה ציפור מסוג שחף טורניר גולף. Look at this, he's moved it all around the green. Now he fight whip. Yep, we've got it. We have lift off. Oh no. אז נראה שלמרות שזמן רב חלף, יש כאלו שעדיין לא שוכחים. נשאר בגזרת החיות ונצפה כעת בסוס מחבא עוגה עם נרות. ננסה שוב. נשאר בחיות ונצפה כעת בסוס מחבא עוגה עם נרות. Happy birthday dear JD. Happy birthday to you. אז אחרי שהבטיחו לנו, מילאו אותנו תקוות, גרמו לנו להתעניין בחבילות של טיסה, פלוס מלון, פלוס אירוח, פלוס כרטיסים למשחק, פלוס שאטלים, פלוס ביקורים באתרים היסטוריים. הגיעה הנבחרת של גוטמן ועשתה את מה שידעו שאר נבחרות ישראל לעשות. בואו, בשיא היכולת, שיא המיומנות, שיא הריכוז ושיא המחויבות. לאכזב. וזה זמן מעולה לקרוא לצבי צבית שתספר לנו על מה ציצו אוהדים בטוויטר אחרי המשחק מול קפריסין. שלום צבי צביץ. אלי גוטמן אומר שאין אחד בנבחרת שהוא חסר אמונה. מצוין, כי על זה שכולם חסרי יכולת, יש קונצנזוס. התכלס, חילופים מעולים של גוטמן. גם דגני וגם אליקסון אשמים בשער השני. בושה שעוזר מאמן נבחרת ישראל אריק בנאדו לא מוריד את הראש אחרי הפסד כזה. ערן זהבי במכבי תל אביב פיו, בנבחרת פוי. היי, מצאתי את הספורט הלאומי שאנחנו טובים בו. ירידות על נבחרת ישראל. מהצד השני, אם תהיתם איך נראית התפרצות רגשות של אוהדים שמגיעים בפעם הראשונה ליורו, קבלו את הצפון אירים. אתם יודעים, אולי בכלל הבעיה של הנבחרת שאין לנו מספיק שחקנים מהירים, או שבעצם יש לנו אחד בממסה מחשדוד. אוחנה. אוהבת רגל, טוב נכון, מועדון לא שומעים את הטון כשהבאס הוא נכון, היא כבר רפה וסנטה ושמה את כולם בכיס של הדין שרואים את המחתון, לא הולכת אישון, לא רואה את האישון, מופיעה עם מחסוף להגיל בלשון השלבים ותר נזימן לך מילה להביא לתחמיל, אתה לא הראשון. תנסה להתרכז רק בכדורגל ולהעלות את הקבוצה שלך ליגה לפני שאתה שר שירים, יואו. יש מצב שנמצאה נוסחה להרגעתו של שחקן העבר דיאגו ארמנדו מרדונה. תירגעו, לא מדובר בסמים, אלא בסך הכל בשיר של בוב מרלי. No woman don't cry.
הכי טוב בוב כשמר לו, וזה הוכיח את עצמו כבר בעבר. So this demon child, as you can see, can only be soothed with one thing. This is the power of Jesus? No, the power of reggae. Tell me who's the best player in the world. Me. Until January. בתשעה בנובמבר יצא לאור סרטו המדובר של שחקנה המופתי של ריאל מדריד, קריסטיאנו רונלדו. חברת ההפקה שחררה טיזר לאוויר, בו נצפה הכוכב מלמד את בנו דברים חשובים באמת, כמו להציג את עצמו. Hola, I'm Cristiano Santos. Aveiro, meu nome é Cristiano Santos. Cristiano Ronaldo Santos. Ok. ועוד יותר חשוב, להרים משקולות. איזה אבא אחראי, איזה אבא. ולסיום, אחרי שהוכיח לנו שהוא אב השנה, אי אפשר לא להתייחס לחברות החדשה והמרגשת בין שני השחקנים הטובים בעולם, רונלדו ומסי. זה סרטון אמין בערך כמו חברות בין אוגרים. עד כאן, גארביג' טיים.